שלום לכם, שמי מיכל חן ציון, ואני מייעצת ומסייעת במכוונות אקדמית. תודה שהצטרפתם אליי לשיעור השלישי, ובשיעור הזה אני אלמד אתכם איך לבנות תוכן עניינים ואיך לבצע מספור של הדפים. רק רענון קצר לפני כן, בשיעור הקודם לימדתי אתכם איך לחלק את דף השער לשלושה חלקים, בשליש העליון כל הכותרות הרשמיות. אני סתם בחרתי פה נושא לדוגמה, אתם תרשמו את הנושא שלכם, שם הסטודנט או הסטודנטית, שם המרצה. כרגע אנחנו עובדים על הסטנדרט של הגשת עבודות. בשליש השלישי, מועד ההגשה, 1 במאי 2020, ככה רושמים על פי כללי APA. הדף הבא הוא תוכן העניינים. דף שלאחרי כן, כבר בניתי את הכותרות הראשיות ואת התי כותרות. מבוא, סקירת ספרות, ככה אני אוהבת לקרוא לזה, אבל מרצים שונים אוהבים לקרוא לזה סקירה תיאורטית או מבוא תיאורטי. הכל נכון, מה שידרוש המרצה או המרצה, זה מה שתכתבו. מתחת לסקירה תיאורטית או סקירת ספרות, אנחנו נראה את תתי הפרקים, ובשלב יותר מאוחר אנחנו נראה איך בונים אותם. כותרת גדולה נוספת היא שיטת המחקר או המתודולוגיה, וזה לא משנה אם אתם עוסקים במחקר איכותני או במחקר כמותני. זה גם לא משנה אם אתם עוסקים במחקר יישומי, שזה עבודה יישומית, או עבודה מחקרית. אתם תצטרכו לכתוב את שיטת המחקר והמתודולוגיה על פי אותו רעיון. תתי הכותרות הם מערך המחקר, משתתפי המחקר או אוכלוסיית המחקר, כלי המחקר, הליך המחקר, שיטת ניתוח הנתונים, סוגיות אתיות בדרך כלל זה צריך להיות, או אתיקה. הכותרת הגדולה הנוספת זה ממצאים, ממצאי המחקר. כותרת גדולה נוספת, אני תכף אגדיל אותה גם לגודל 14, סימנתי את השורה, קליק שמאלי בעכבר, ואני מסמנת בגודל 14, כי זה כותרת ראשית. תרומת המחקר יכולה להיות בגודל גופן 14, וככה גם מגבלות המחקר. המלצות ליישום ולמחקרי המשך אף הם יכולים להיות, הכותרת הזו יכולה להיות גודל 14. רשימת מקורות או בבליוגרפיה, נהוג לכתוב בבליוגרפיה ולא רשימת מקורות. גודל הכותרת הזו יהיה גם 14. כל המקורות שיופיעו לאחר מכן יהיו בגודל 12 כמובן. נספחים בגודל 14. כל מה שיופיע מתחת לנספחים כמו תמונות, שאלות המחקר שתצטרכו לרשום, רעיונות מתומללים שלא כל מרצה דורש זאת, וטבלאות, פרסומים או תעודות יופיעו בנספחים, והכותרות יהיו כמו תת כותרת רגילה בגודל 12. אגב, הסטנדרט של הגשת עבודות באופן כללי הוא רווח של 1.5 בין השורות, 1.5, יש מרצים שדורשים 2, ואז מסמנים את הכל ובוחרים בקליק שמאלי של העכבר גודל של רווח 2 בין השורות. אני אוהבת לעבוד עם 1.5 וזו הדרישה הכללית. אוקיי, שמירה. ועכשיו נסדר בעצם את הכותרות ונכניס אותם לתוכן העניינים. כל כותרת אני מסמנת הולכת למקום ניטרלי בצד ימין, אני אחזור על זה. פה זה מקום ניטרלי, אני לא לוחצת לשום מקום אחר, כי הוא לא מקום ניטרלי, זה בתוך השורה, מפה עד לפה, מצד ימין עד לצד שמאל, זה שורה פנימית. מקום ניטרלי זה בשוליים, אני הולכת לצד הימני, לוחצת בקליק השמאלי של העכבר, וזה מסמן לי את כל השורה. אני אלך לרפרנס, שזה הפניות, כל האזור הזה שייך לתוכן העניינים, אני לוחצת על Add Text, Level 1, ראיתם איך המבנה של השורה השתנה. אני אצטרך לסדר את זה לגודל של גופן 14 חזרה, ולרווחים של 1.5 בין השורות. אז ישר אני הולכת להום, בית, 12, דיוויד, סליחה 14, ואני משנה את צבע הגופן לשחור. כמובן שאפשר לעשות את זה גם בסוף, הרווח בין השורות ישתנה ל-1.5 חזרה.
בשלב הזה אני רואה שזה בולד, שזה מודגש, שזה בסדר, וככה אני אשאיר את זה. אני הולכת לבא בתור. סקירת ספרות, גם כן מקום ניטרלי, קליק שמאלי, references, a text, level 1, home, רווח 1.5, 14, דיוויד, שחור. יופי. תתי פרקים יסומנו ככה. קליק שמאלי, reference, a text, level 2, זה יהיה רמה שנייה. home, 1.5, גודל 12 ולא 14, דיוויד, אותו דבר גם השני, הום, 1.5, 12, דיוויד. אני אסביר לכם יותר מאוחר מה המשמעות של זה, רמה ראשונה, רמה שנייה, כשניכנס לתוכן העניינים עצמו. כרגע אני רק מסמנת. שיטת המחקר זה כותרת ראשית. מערך המחקר, כל אלה וסוגיות עד סוגיות אתיות או אתיקה לא מסומנים כתתי כותרות. הם אומנם יופיעו מתחת לשיטת המחקר או המתודולוגיה, אבל הם לא מסומנים בשום רמה. נלך לממצאים, סימנתי עם קליק שמאלי, אני אוסיף רמה. סיכום ומסקנות, אותו דבר, אמרנו לבל 1. תרומת המחקר אותו דבר. אני טורחת לעשות את זה אחד אחד, בשביל שאני אדע שעברתי על הכל, שהכל נראה כמו שצריך ושלא פספסתי שום דבר. בכוונה זה נראה טיפה סיזיפי, אבל מומלץ ביותר בשביל לעשות את זה עכשיו, כדי לחסוך את הזמן הזה אחר כך, כי אחר כך בעצם יהיה רק לעשות שבצנה, לשבץ את שאר הדברים. שאלת המחקר, אני בכוונה לא מסמנת את כולם ביחד ומסמנת אותם בתור level 2, אני יכולה לעשות את זה, אבל מה שיקרה, שכל מה שאני אכניס ביניהם אחר כך, אם אני אעשה רווח, וכל מה שאני אכניס ביניהם יישאר מסומן ב-level 2, וזה אני לא רוצה שיקרה. לכן אני מסמנת כל אחד מהם. יופי. דבר נוסף, שמירה, לא לשכוח. אם שמתם לב, כשביצעתי את הנקודה, אז פתאום נוצר לי פה רווח יותר גדול, למרות שסימנתי 1.5, אני מתקנת את זה. איך אני מתקנת? אני עוברת קודם כל בשלב הראשון, עד הסוף, קליק ימני של העכבר, פותח לי חלונית. בחלונית אני לוחצת על פרגרף או פסקה, ופה, כאשר אני אסמן 0.0 ופה 1.5, אתם תראו תכף איך הכל מצטמצם. בבקשה, הכל יצטמצם. זה אומר שאני לא צריכה רווחים מיותרים, לא בין פסקאות ולא בין שורות. שמירה. יופי. עכשיו אני אלך לתוכן העניינים, כי אני רוצה להראות לכם כיצד אני בונה את תוכן העניינים, ולאחר מכן אני אראה לכם את קסם המספור. מתחת לתוכן העניינים, אני מתמקמת. אם אתם לא יודעים ואתם נמצאים באמצע, אתם רוצים לדעת, תנטרלו את הנומרו לוק, פשוט תחבו אותו, תלכו לכפתור הום ותלחצו עליו, ואז תדעו שאתם נמצאים בהתחלה. מגיעה ללשונית רפרנס, אני אבנה עכשיו תוכן עניינים, אני אלחץ על טייבל, נפתחת חלונית, אני אומרת לו אוקיי, עכשיו תעשה insert table of contents. אני לא נוגעת בהגדרות, אין שום צורך לגעת פה בשום הגדרה, הכל פה מותאם, תכף תראו,
ואני אומרת לו, אוקיי, יפה. ראיתם? כל הכותרות הופיעו לי, מבוא, סקירת ספרות, תת פרק שני, כל מה שרשמתי, כל מה שסימנתי, מופיע לי פה. עכשיו הוא מופיע משמאל לימין, ואנחנו כותבים בעברית לצורך העניין, אז אנחנו נסדר אותו לצד הימני. מסמנים את הכל, ומבקשים מהמחשב יפה, כשאני הולכת להום, לבית, פשוט לכתוב מימין לשמאל. יופי. עוד דבר, בזמן שהכל כבר מסומן, אתם רואים שהרווח פה הוא גדול מדי. אני מבקש ממנו לעשות 1.5, ועדיין בשלב זה אני רוצה לוודא שהוא ב-12 דיוויד. יופי. מסודר, יפה יפה. עכשיו, אם תשימו לב, כל פעם שאני מתעסקת עם תוכן עניינים, תיקחו את זה בחשבון, עושה איזשהו עדכון, אז המבנה של הקובץ משתנה, פתאום מתווסף לי פה עוד דף אחד פנוי. אף פעם לא לבטל את הדף הזה, מעמידה על הדף עצמו ולעשות delete, אלא מסוף הדף הזה, כשאתם רואים למעשה את הדף התחתון, ואז ללחוץ על delete. פעם אחת, צורך העניין, פעמיים, שלוש, עד שאני אראה את המילה מבוא. זהו. מהרגע זה לא לגעת, לא לעשות delete נוסף. אני אסביר מה המשמעות של זה אחר כך. שמירה. עכשיו נעבור לחלק של העימוד. אני הולכת לצד הימני, שורה ראשונה, בחלק הכי ימני מהשורה עצמה. כדי לוודא את זה, אני לוחצת על ניטרול נומרו לוק, זאת אומרת לכבות את הנומרו לוק. אני עומדת פה, ואז אני הולכת ל-Page Layout, Breaks, שזה מעברים, Next Page. אתם כרגע לא תראו שום דבר. אבל תכף אתם תסתכלו איך זה עובד. Insert זה הוספה, Page Number, תחתית, תמיד באמצע. יופי. עכשיו אתם רואים פה בצד ימין Same as Previous, זה זהה לקודם. את זה אני צריכה לנטרל, אני צריכה להפסיק את זה כי אני צריכה לעשות עימות שהוא שונה מישר והוא שונה מתוכן העניינים. לכן אני לוחצת בקליק השמאלי פה הלינק previous, זה נעלם, ואני אלך חזרה לאינסרט, הוספה, page number, format page number, וstart at one, במקרה זה היה לחוץ כבר, ואוקיי, יופי. עכשיו אני רואה את האחד פה, ולוחצת שתי לחיצות רצופות על אמצע המסמך כדי לעבור אליו חזרה, עולה חזרה לשער של העבודה כולה. בדרך כלל מופיע לי פה בכותרת דף מספר 1 ואותו אני צריכה לבטל תמיד מהכותרת. אני רואה שעכשיו הוא לא סימן לי את תוכן העניינים, את המספור, ולכן אין לי מה לבטל פה. בואו נראה אם כשאני עושה delete הוא יעלה לי את המספור. יופי, זה מה שרציתי להראות לכם. פה יש לי 1, ופה יש לי ספירה כאילו חדשה מ-1, 2, וספירה חדשה נוספת מ-1 בדף של המבוא. את שני אלה אני צריכה לבטל. שתי לחיצות רצופות בקליק השמאלי על הכותרת התחתונה, טק, מסמן את ה-1, צובעת אותו, delete, שתי לחיצות בקליק השמאלי, חזרה למסמך, והמספור נעלם מהשער, ונעלם מתוכן העניינים. הוא נשאר לי רק במבוא. זה בדיוק מה שאני צריכה. ושמירה. לא לשכוח לעשות שמירה כל כמה דקות. יופי. עכשיו, אם אתם שמים לב, יש לי פה הכל בדף מספר 1. ברגע שאני אדחוף כל כותרת לדף נפרד, כי ככה זה צריך להיות, כל כותרת צריכה להתחיל בראש דף נפרד. אוקיי, את השיטה גם אני אדחוף למטה. את הממצאים לדף משל עצמו, מגיע לו. עובדים קשה בשביל הממצאים. דרך אגב, זה אחד החלקים הכי חשובים, פרט כמובן לדיון.
אוקיי. רשימה ביבליוגרפית בדף נפרד. כמובן, ככל שאתם תוסיפו טקסט בעבודה שלכם, אז הדפים ידחפו קדימה, יקבלו מספור חדש, ותצטרכו להתקן כל פעם את תוכן העניינים. בואו נעשה אחרון חביב, נספחים, כדי להראות לכם איך זה בנוי. אף פעם אל תדחפו גם, אני רוצה להראות, לא לדחוף מפה את תוכן העניינים, לא לעשות enter מפה, כי זה יסמן לכם את הכותרות בכל השורות שאתם תדחפו. לדוגמה, תדחוף את זה לפה, וזה אמור פה לסמן level. אני רואה שזה לא סימן, אז זה כבר טוב. בואו נראה אם סימן פה. כן, זה מה שאני לא רוצה שיקרה. אתם רואים שורה ריקה, כל מה שאני אכתוב פה ייכנס לי לתוך העניינים, ואני לא רוצה שזה יקרה. אז נחזור חזרה ונדחוף תמיד ממקום שעדיין לא כתוב שום דבר. יופי, יש לי כבר בעבודה 9 דפים, מכובד בשביל רק כותרות. יופי, עכשיו נעדכן את תוכן העניינים ונראה את הקסם שבעיצוב באופן אוטומטי. בוא נעלה עם page up ונעשה עדכון. נלך למקום ניטרלי למטה, שעדיין לא כתבנו כלום. אני הולכת לכל החלק הזה של תוכן העניינים ואני אומרת לו update, עדכן תוכן עניינים. הוא פותח לי חלונית והוא שואל אותי אם אני רוצה רק את מספרי העמודים או שאני רוצה את כל הטבלה. אני נוהגת תמיד לתת לו פקודה את כל הטבלה. אף פעם אי אפשר לזכור, יכול להיות ששינינו איזה מילה באחת הכותרות, אז עדיף שזה כבר יהיה מסודר מההתחלה. אוקיי, יופי, תסתכלו איזה יופי. המבוא בדף מספר 1, סגירת הספרות בעמוד מספר 2 וכך תתי הכותרות. ובעמוד 3 ואנחנו רואים את שיטת המחקר והממצאים ב-4, 5 וכולי. להזכירכם, אני מסדרת את תוכן העניינים. הום, רווח 1.5, לוודא שזה דיוויד, כתב אחיד, והוא כמובן, הוא היה צריך לזרוק את הדף אחורה ולתת לי דף ריק, אבל הוא לא עשה את זה פה, תודה רבה. ושמירה. יופי. עכשיו אנחנו בדף ראשון של המבוא ואנחנו יכולים להתחיל לכתוב ולשבץ פה את כל מה שאנחנו רוצים. עד כאן החלק הזה של השיעור, ובשיעור הבא אני אסביר לכם על כל חלק מה המשמעות שלו. להתראות.